ארונות קבורה העשויים אבן, חרס או עופרת מלמדים על מנהגי קבורה קדומים ולעיתים מאפשרים לזהות את ייחוסם האתני של הנקברים. מנהג הקבורה בגלוסקמות אבן היה מקובל בארץ ישראל ובמיוחד בירושלים וסביבתה בשלהי ימי בית שני. משנפטר האדם הונחה גופתו במערת כוכים. שנה לאחר הרכב הבשר לוקטו העצמות לתוך תיבת האבן, משום כך נקראת הקבורה קבורה משנית. מנהג קבורה יהודי זה התפתח על רקע התגבשות האמונה בעולם הבא ובתחיית המתים. אמונה זאת התייחסה לתחייתו הפיזית ולא רק הרוחנית של הנפטר, לכן נהגו לשמר את גופתו. בטרם התגבשה אמונה זאת בימי בית שני, לא ייחסו חשיבות לשמירת גופת הנפטר. דוגמה לכך הן מערות הקבורה מימי בית ראשון, שבהן נאספו עצמות של נפטרים רבים בחדר צדדי.